איפה שכם שלנו? איפה יריחו שלנו? איפה חברון שלנו? הערים חשוכים, לא דולקים שם אורות. והבאתי את המכונת כביסה, כי אמרתי לעצמי, פה זה לא גאוני. אני בלי מכונת כביסה לא זזה. סדר ראשון מאז תרפת בחברון. זה קשה במילים לתאר מה היה שם. מיד בסיום הפסח, מוחמד עלי אל-ג'אברי שלח מברק בהול לשר הביטחון דיין בדרישה לסלק את היהודים מחברון. העברנו אותם למחנה הממשל הצבאי בחברון עד שיוחלט לאן הם עוברים. כל משפחה קיבלה חדר, בכל דירה גרו שתי משפחות. הגיעו אלפי יהודים. בא שר הביטחון ועשה הסכם עם השייח חמורי, שיהודים ייכנסו כתיירים בלבד 3 שעות ביום. הממשל לא נתן לא כיסא ולא ספסל, כלום. היה מתיישב זה שמחזיק את הספר תורה, אז המושל משך אותו באוזן. הקימו דוכן משקאות, לא יודע מה, בפתח המערה. באו חיילים והם פירקו את הקיוסק הזה לחתיכות. צו גירוש חתום על ידי שר הביטחון דיין. אנחנו לא רצינו נוכחות פיזית קבועה של יהודים בחברון. ממשלת ישראל מאשרת הקמת קריה יהודית בחברון. איזה שמחה זה היה. הולכים לבנות בטונדות, בטונדות, תרומיאדות. עם המעבר לקריה בתשל"א 71, מאוד מפריע לנו שבשומרון אין יהודים. ואנחנו פתאום מוצאים את עצמנו סוגרים את הגמרות. וככה עוד באותו יום אנחנו מתחילים להקים את גרעין, מה של ימים גרעין, אלון מורה. מתחילים לפרוק בתחושה של עמוק. להספיק, להספיק. מי יודע, כבר ראו אותנו, עוד רגע יבואו. ליד אחד האוהלים עומד מקרר בחוץ, אחד עומדת מכונת כביסה. הכוחות זורמים, הרב יוצא לעברם, לעבר החיילים שמתקרמים. אם אתה רוצה, תירה בי, אני לא עוזב. העלייה השמינית מתרחשת על רקע גינוי הציונות באום. כשפרס מגיע, אנחנו משוכנעים ב-1000% שהפעם זה הולך. אני באתי לתבוע מכם לרדת מסבסטיה. מתפרץ הרב לוינגר. חבר'ה, לקרוע, לקרוע! אנחנו מוזמנים להמשך הפגישה במקום יותר נינוח, יותר רגוע בלשכתו בתל אביב. רושם, גרעין אלון מורה יעבור למחנה צבאי. ואז בצ'יק, כולם פרצו בריקודים. עם ישראל, עם ישראל! אנחנו אחרי זה מחדשים את המאמצים להעביר את אלון מורה ליד שכם. גדלתי על הסיפור של אבא שלי. תמיד רציתי להבין מה סוד הכוח שלו ושל החברים שלו. כיוצרת של סרטים החלטתי לעשות את הסרט הזה, כדי להבין איך הם הצליחו לחולל מהפכה. אם אתה מתחבר למשהו שהוא חזק יותר, גדול יותר ממך, אתה מקבל עוצמה אחרת.